את הנכד טל גודארד, גם עליו אי אפשר להגיד הרבה, יש פה אנשים, מבחר אנשים צנועים, רק שהוא אחרי שירות קרבי, ומה הוא יעשה אחר כך, עוד נראה. סבא פליקס, האש נדיב מאוד. כולנו מכירים את מה שלמד מסבתו, ונהג לומר, כי כל שתיתן, יישאר שלך לעד. כמו לאחרים, גם לי סבא נתן המון. הגדולה במתנות הוא המצפן. לא את המכשיר המצביע על הצפון, האמיתי או המגנטי, אלא אותם ערכים של עשייה נכונה, מתוך אהבה, נתינה, נטילת אחריות, שמירה על ניקיון כפיים. המצפן הזה, השעה חרות בסבי, טבוע בי כל כך עמוק, ומשמש לי מצפון. זכורה לי הרגשה שאתה לידי, תערובת רגשות של הערצה וכבוד, מעולות בשמחה של קשר החברות שיש בין סבא לנכד. לא פעם צפים ועולים, געגועים למילותיך, לתובנות שלך. כמה הצדך הייתה עוזרת, דווקא עכשיו, יותר מתמיד, כשאני כבר לא ילד, והעולם אינו שחור ולבן. כל כך חסרה לי עוד מילה אחת שלך. תחילת דרכי בצבא, אמרו לי מפקדיי, כשהכי קשה והכי כואב לכם, אל תשכחו לרגע על מה אתם נלחמים. פשוט שימו את זה מולכם. מהפעם ראשונה שאמרו לי את זה, עיניך התכולות הופיעו מולי, ומאז דחפו אותי קילומטרים רבים והעירו לי לילות ארוכים. התביישתי בכך שהרגשתי כל כך קרוב אליך. הרי אתה בעיניי בן אדם ענק, גדול מהחיים, מעין דמות נשגבה, והשיחות שהיו לנו זכורות לי כריחוף קצר באוויר. תמיד מצאת את המחנה המשותף בינינו. כך למשל, בעודי חייל, שוחחנו על הבליסטיקה של קליה. זה היה באותה עת המחנה המשותף של תעשיין, פיזיקאי, ממציא שכמותך, וחייל קרבי בשירותו הצבאי. חשבתי בתמימות ששנתיים של התמקצעות ואימונים בנשק יעניקו לי את הזכות ללמד אותך משהו. לאחר דקות שפרסתי לפניך את כל הידע שרכשתי, על מכניקה, השפעות הרוח ותיאום הכוונות בנשק, ואתה, סבא פליקס, בחיוך הייחודי שלך, נטלת את מפית הקסמים ושלפת את העט מדש החולצה, בלי התראה עצרת הכל והתחלת לצייר איך משפיעים קרני השמש על חלקו העליון של הקנה. וכך הפכה שיחתנו לשיעור נוסף. סבא חששמה כל חייו על כך ששרד את התופת, את השואה, על כך שהותיר מאחוריו כל כך הרבה קרובים ואהובים, וכי דווקא הוא זכה בחיים, בעוד שאהוביו נספו. זכור לי איך תיארת את עיני התכולות והעמוקות של סבתא תמה, האישיות החמה והנדיבה שעיצבה את דרכך, כשברחוב בריגצקה 28, על מרפסת ביתה, שמה את ידה על עדך והנחילה לך מה באמת חשוב בחיים. כשהיית מספר על סנדר, הדוד שגידל אותך ולימד אותך מתמטיקה ממחשכים, שחינך אותך למוסר עבודה גבוה, בחירה בערכים אנושיים דווקא במצבים קיצוניים, וביכולת לפשט את המסובך ביותר. ואיך שדיברת על סבא נחום, שכל ערב שישי היה לוקח אותך הצידה ומספר לך את סיפור הבונה. מספר לך שבוע אחרי שבוע מסר כה פשוט, אך מחשיבות שאין כמותה. לעולם יש דרך לעקוף את המלכודת, רק צריך לחשוב מחוץ לקופסה. סבתא תמה, סבא נחום ודוד סנדר הם חלק ניכר ממי שהיית, ואני מרגיש, בשנים שזכינו לצדך, היית לי ולאחיותיי השילוב של כל אותן דמויות. ובסודך, סבא,
משפחתך ודרכם מונצחת בנו, הנכדים. חלפו 4 שנים, ונותרתי עם חלל ענק בלב. 4 שנים שהכיסא בראש השולחן המשפחתי ריק. 4 שנים של געגועים, ממש יומיומיים. מאז אתה לא מפסיק להופיע, בכל רגע, בכל מקום. אתה שם, בין כל המספרים שמתרוצצים בראשי כשאני לומד. אתה שם, בכל גשר, טנק ומטוס. אתה שם, בכל תמונה, מסביר על האפקט הפוטו-אלקטרי. אתה שם, בכל פעם שאני נכנס לאוטו הישן שלך ומסתכל על כיסא עליו ישבת. אתה שם, על גופי, בכל פעם שאני מביט בראי. אתה שם, בחיוך של אמא, שכל כך דומה לחיוך שלך. אתה שם, בכל פעם שסבתא רותה שמה את ידה על השולחן, בציפייה שתכסה אותה בידך. ואתה שם, איתי, בכל נשימה שלי, שעוברת דרך סדק קטן בנשמה. האמת, סבא, כל המשפחה עדיין מתקשה להקל את אובדנך, ואישית, אני חש אבוד ביער. הגעגועים אליך לא התעממו, ומאז שאתה לא איתנו, העולם נראה שונה, חסר, וקצת מרוקן. בזכות משליך לא אשב, אפקה ופול למלכודת, אבל הרפל חסרונך עבה ומטשטש את הדרך, ואנחנו נותרנו עדיין, אוספים את השברים. חוטה בזיכרוני, בצילות חדה וברורה, הפעם האחרונה שראיתי אותך. איך נשקתי אותך בלחי כשנפרדנו? את הריח שלך ומגע אורך? ממש כמו שהיית אתה, מספר על פרידתך מסבא שלך. אך לצערי, לא הספקתי להיפרד ולהגיד לך מילים אחרונות. אז הנה. סבי היקר, רציתי להודות לך על כל מה שלימדת אותי. לחלום, להעז, ובעיקר לעשות. תודה על 20 שנה שהיית לי עמוד האש, מודל לחיקוי. תודה על שיעוריך, על ההקשבה, הישירות, ותודה שאישיותך המיוחדת מונחת על כתפיי, ומכוונת אותי בכל אשר אלך. ובעיקר תודה על שהיית לצידי, ועזרת לי להפוך למי שאני. כל שנתת לי, יהיה שלך לעד. עד שהמקהלה עולה, רותה היא זאת שארגנה את הערב הזה, ועוד מעט אני אגיד על כך מילה, אבל בינתיים, מדבריו של טל, מדבריו המרגשים של הנכד, אנחנו עוברים למשהו אחר, לשיר צלילי המוזיקה. רותה יקרה, את השיר השבילי להר מהסרט צלילי המוזיקה אנחנו מקדישים לך. אשר מעדה
מזמינה עכשיו את רותה לעלות על הבמה ולקחת ממני את השרביט. אני מזמינה את החיישן המיוחד. החיישן המיוחד. רותה היא זו שארגנה את הערב. אני חימרתי אחריה. היא ארגנה את העניין הזה. היא בולדוזר רציני. רותה, באמת, כל הכבוד, שפו על כל מה שאת עושה בתחום הזה. תודה. תודה רבה. טוב, אז קודם כל, תודה רבה לדינה שהנחתה את הערב היפה הזה. בעצם כאן היינו אמורים לסיים את הטקס, אבל אני חייבת לספר לכם משהו. לפני כמה שבועות הוזמנתי לרומניה, לבוקרסט, להקרנת הסרט של פליקס. כשהגעתי לשם, פגשתי בני נוער מקסימים. התרגשתי לראות עד כמה הסיפור של פליקס נגע בהם. מאחורי כל האירוע הזה עמדה אישה מיוחדת מאוד, שהמפגש איתה היה עוצמתי. היא נמצאת כאן איתנו, שמה טובה בינון. טובה היא נשיאת קרן רון לאודר רומניה, ומנהלת בית הספר לאודר רעות בבוקרסט. אני מזמינה אותה כדוברת אחרונה לערב זה. טובה. עשיתי לחשוב כמה זמן אנחנו מכירות. נדמה לי שאנחנו מכירות הרבה מאוד זמן, אבל בעצם נפגשנו רק בשלושה ביוני, לפני כמספר ימים. אבל נרקמה בינינו איזושהי ידידות, נרקם בינינו איזשהו קשר מאוד מאוד מעניין. ואני בעצם נחשפתי למשפחת זנדמן, לסרט הניצחון, כשהיה פסטיבל הסרטים ברומניה. בחורף כבד מאוד, ואני מוכרחה לציין את רוי מנדל, שעושה עבודה נפלאה, והוא החדיר בי את הרוח הזאת. עכשיו, איך נחשפתי? אני מייסדת קרן לאודר ברומניה, לפני הרבה מאוד שנים, זה בית ספר יהודי, שמתחנכים בו גם ילדים לא יהודים. והוטלה עליי משימה, לקחתי על עצמי את המשימה, לחנך למורשת ארץ ישראל גם את אלה שאינם יהודים, כי הם חייבים להיות השגרירים שלנו. ואנחנו היום חייבים לטעת בנוער הלא יהודי, שהם יחזרו הביתה ויספרו להוריהם כמה חשוב הקשר למדינת ישראל וכמה חשוב החינוך לשואה. בני ברית אירופה, לפני מספר חודשים, החליטה שהם עורכים כנס ברומניה, גשר הסובלנות. פנו אליי להיות אחראית על יום אחד בכנס, בנושא של חינוך לשואה והמאבק באנטישמיות, ודובר על בין 50 ל-100 תלמידים. אמרתי, 50 ל-100 תלמידים, זה, נעשה את זה, נזמין מרצים. אבל שר התרבות של רומניה החליט שהוא נותן את האולה הגדולה, שהיא מונה כ-450 מקומות. חשבתי למלא 50-100 תלמידים להביא לאולם של 400-450 מקומות, זה לא לעניין. איכשהו נפל לי הסימון, רעיון, פניתי למועצת התלמידים של בוקרסט. ונפגשתי עם מועצת התלמידים של בוקרסט, קודם כל עם נציגים בודדים, עם יושב ראש מועצת התלמידים של בוקרסט, ואחר כך עם האקזקוטיב שלהם, וסיפרתי להם על גשר הסובלנות, על הפרויקט, ועל הנושא שעומד בפנינו, והנושא שהוא השואה, והמאבק באנטישמיות, וצפינו ביחד בסרט הניצחון. אני מוכן לומר לכם שצפינו פעם אחת, פעמיים ושלוש, ואני מאוד הייתי נרגשת לראות את ההתפעלות של הצעירים והסקרנות לעוד ועוד ועוד. מעות שהם אינם יהודים, והם רחוקים מהנושא של שואה. וזאת למרות שרומניה היא אחת המדינות שצעדה צעד ענק
בחינוך לשואה, וזאת בעקבות איזושהי פליטת פה נפלאה, ואני אומרת נפלאה כי זה היה לטובת החינוך לשואה של נשיא רומניה לפני כ-10 שנים, נדמה לי שזה היה, שהוא הכחיש את השואה, וזה היה דבר מאוד מעניין, בדיוק אחרי שחנכו את הבית, ביתו של אלי ויזל, הפך להיות מוזיאון השואה בסיגט. ובכן, 450 בני נוער, לפני פחות מ3 שבועות, מספר ימים, ממש מספר ימים, הכירו את רותה. וזה היה מדהים. רותה עלתה, קודם כל, אני הייתי מאוד מאוד מוטרדת, כי הסרט הניצחון הסופי הוא סרט יחסית ארוך, וידעתי שאני מביאה כצופים תלמידים, בני נוער, שהם רחוקים מנושא השואה, לא יהודים, וביקשתי מרואי לקצר את הסרט. הסרט קוצר ל-38 דקות, בצורה מקצועית ביותר, ועם דיבור ברומנית, ומדהים היה באולם שהילדים, אף אחד לא יצא לשירותים, לא זזו, לא הייתה תזוזה, לא היה רעש באולם. בגמר הסרט, תלמידים מקרב הקהל, כל אחד קם ו... הם סיפרו את הרגשות שלהם, איך הם מרגישים, מה התחושות שלהם ומה המסר מהסרט. ולאחר מכן רותה עלתה לבמה, ואחת התלמידות לא יהודיות תרגמה את הדברים של רותה, ולפתע עלו מהבמה בצורה ספונטנית הרבה מאוד תלמידים, וכל אחד הביא לרותה פרח. אני חושב שזה היה רגע נפלא. ונפלא היה עוד שרותה קיבלה תמונה, יפה מכבור כמה דקות שהיא הייתה על הבמה, בטכניקה של היום זה לא בעיה, וכל אחד מהילדים ששהה שם באולם כתב לרותה איזושהי הקדשה, מה הוא הרגיש כשהוא צפה בסרט. אני לקחתי על עצמי משימה, והמשימה היא ב-9 לאוקטובר, מציינים ברומניה את יום השואה הרומני. אני נחשפתי שוב לכל הסיפור רק לאחרונה. אני קוראת עכשיו את הספר, ואני החלטתי, אני מתרגמת את הספר לרומנית, ואנחנו משיקים את הספר ב-9 לאוקטובר, ואני מזמינה את משפחת זנדמן היקרה להיות איתנו ברומניה, ואנחנו נחשוף את הסיפורו של פליקס לכמה ויותר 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 בני נוער יהודים ולא יהודים. אנחנו גם חילקנו 300 ומשהו DVDs, סרטים, ואני סברתי שזה מאוד חכם יהיה, שכל ילד יביא את ה-DVD הזה הביתה, ולא חשוב אם הם לא יראו את זה מיד, שזה יהיה על השולחן, ויראו את זה עם המשפחה, או יגיע מישהו ויראו אותו. וככה שנעביר מדור לדור ומאחד לשני את סיפור השואה ואת המאבק באנטישמיות. ואני חושבת שזה מה שמצווה עלינו בימים אלו. תודה. יש כאן אלבום שקצת משקף את היומיים הקדושים שהיינו ביחד. אני לא יודעת, יש לי תחושה שהיינו הרבה זמן ביחד, יש לי תחושה שאנחנו מכיר אותך הרבה הרבה זמן. זה אומר שנרקמה בינינו ידידות, ולהערכתי אנחנו נהיה חברות וחברים עם המשפחה הרבה הרבה.